אנחנו קוראים בספר סיפורי המעשיות של רבי נחמן, בדבר שנקרא שיחות שאחר המעשיות. כאילו יש את הסיפורים, אחרי סיפורים היו עוד סיפורים. אז זה הסיפורים שאחרי הסיפורים. אז הוא אומר ככה, לעניין שהיו מספרים מאחד, שהיה אז בכך גדול של עיירות העקום ונתעכב שם הרבה. היה אחד, כאילו סופר סיפור על אדם אחד, שהיה כל הזמן נוסע בחוץ לארץ, ונתעכב שם הרבה. ושאלו, למה הוא מתעכב שם? למה הוא לא חוזר לארץ? מחמת שנדמה לו בכל פעם שעכשיו יפעל. הוא כאילו אמר, עכשיו אני אכנסות המכה, עכשיו אני אתן את המכה. אמרו, טוב, תחזור. לא, אבל הוא כאילו היה לו קטע כזה, כאילו איך שאומרים לו, בוא תחזור? לא, לא, אני רק, אני נותן את המכה, אני חוזר. וכן בכל פעם עד שנתעכב שם הרבה. ככה היה לו כל הזמן, אני רק זה, אני נותן את המכה, אני חוזר. רק מסיים את הפרויקט, אני חוזר. ואמר שכן הדרך, כשבאים למקומות אלו, אמר ככה זה באמת עובד, שכשאתה בא למקומות כאלה, שנדמה בכל פעם, אתה אפעל וכו' וכו', וסיפר מעשה, ועכשיו הוא סיפר סיפור על הבחור הזה, כמשל. שהיה איש אחד, שלא האמין במה שאומרים העולם, שיש לצים מסתרא אחרא, שבאים לפעמים ומתאים בני אדם. כמו שהראה כמה פעמים, היה בן אדם, שאמרו לו, אתה יודע, יש שדים, שהשדים האלה לפעמים מתחזים ומתאים אותך בכל מיני דברים. והוא לא האמין, אמר, אין דבר כזה שדים, אף אחד לא יטעה אותי, אני בן אדם רציונלי, אני חכם, אף אחד פה לא יעבוד עליי, אני יודע בדיוק מה קורה, וזה וכו'. והוא לא האמין בזה. פעם אחת, בלילה, בא אצלו לץ אחד וקראו אל החוץ שיצא. פעם אחת בלילה, הוא ישן בבית. פתאום בא אליו לץ אחד. מה זה לץ? לץ זה כאילו שד כזה. וקראו אל החוץ שיצא. אמר לו, בוא, בוא, רוצה החוצה. ויצא לחוץ. והראה לו הלץ שיש לו סוס נאה למכור. אמר לו, יש לי למכור לך סוס. ויער, והנה, הוא סוס נאה מאוד. ואז הבן אדם הזה ראה שהסוס הזה הוא באמת סוס טוב. ושאלו, כמה אתה רוצה? אמר לו, כמה כסף אתה רוצה על הסוס? אמר, שיב הלץ, 4 אדומים. אמר לו, אני רוצה, תן לי 4 אדומים. מה זה 4 אדומים? 4 מטבעות. 800 שקל. 400. 4 אדומים. 800 שקל. אדומים. אוקיי. בכל מקרה, אמרנו, אני רוצה 4 אדומים. הוא רוצה 4 מטבעות זהב. וראה שהוא שווה בשופי 8 אדומים. אמר, זה, אני עכשיו קונה ב-4. מוכר ב-8, זה שווה לפחות 8. כי הוא סוס מובחר וטוב מאוד. וקנה אצלו הסוס בעד 4 אדומים. היה אצלו מציאה גדולה. אמר, וואלה, עכשיו אני פה, יש לי הזדמנות עסקית, אני קניתי ב-4, אני מחר מוכר את זה ב-8. למחר, הוציא הסוס למכור. עד מחר, אמר, בוא נמכור את הסוס. ועמדו על המקח, ורצו לתן לו איזה סך. התחיל למכור לאנשים, אנשים עשו איתו מסע ומתן, ורצו לתת לו סכום מסוים. אמר, מסתמה, אם נותנים לי כזה סך, סך כזה הוא שווה כפליים. רגע, רגע, אם מוכנים לשלם לי 8, כנראה שזה שווה 16. הרי לא יכול להיות שהוא מוכנים לשלם 8, בשביל כנראה מנסה לדפוק אותי. ולא נתרצה. והוליך הסוס לאלן. אמר, לא, לא, אני אלך למקום אחר, שם היו מוכנים לשלם לי יותר. הוליך הסוס לאלן, למקום אחר, ורצו לתן לו גם כן כפליים כרצונו. כמה אתה רוצה? 16, כך 16. אמר, מסתם השווה יותר, כפליים איזה הסך. וכן הוליך הסוס לאלן, עד שנכנס מחירת הסוס לאלפים. כבר הסכימו לתת לו $1,000, הוא לא רצה למכור את הסוס. ולא נתרצה עם אחד למוכרו. כי כל מה שרצו ליתן לו, אמר, מסתם השווה יותר בכפליים, כנראה שזה שווה כפול. עד שלא נמצא משיק אחר, או עד שכבר לא משיק נזה. רק המלך. והוליכו למלך, הגיע עד למלך, ורצה ליתן לו המלך סך עצום. כי הסוס הוא טוב מאוד מאוד בעיני כל, בעיני כל, כאילו כולם רצו את הסוס הזה, המלך אמר לו, קח סך עצום. ולא נתרצה עם המלך גם כן, כי אמר, מסתם השווה יותר, עד שגם המלך לא קנה את הסוס. והלך מהמלך עם הסוס להשקוטו. עכשיו הוא הלך עם הסוס שלו להשקוט את הסוס. והיה שם פלומפ. מה זה פלומפ? היה משאבה כזאת, כאילו בעל עם משאבה כזאת, שמשם משקים. וקפץ הסוס לתוך הפלומפ ונתעלם ואיננו. ואז פיצור הסוס קפץ לתוך המשאבה ונעלם.
עכשיו, מה רבי נחמן אומר? היינו שנדמה לו כך, היה נדמה לו שהסוס קפץ לתוך המשאב ונעלם, כי היה מעשה לצים, כל עניין של הסוס. מה זאת אומרת? כל הקטע הזה עם הסוס בכלל, זה בכלל בסוג של דמיון שהיה לו בראש. בכלל לא היה שם שום סוס, אבל הוא דמיין דמיון שיש לו סוס עם המלך, כל זה היה דמיון. אז בדמיון שלו הוא גם דמיין שהסוס נכנס לתוך המשאבה הזאת של המים ונעלם. וצעק על זה, וצעק מאוד על זה. אז הוא התחיל לצעוק, התחיל לצעוק. ונתקבצו עליו בני העולם לכל זעקתו, ושאלו אותו, מה אתה צועק? מה אתה צועק? השיב שהסוס שלו קפץ לתוך הפלומפ, אמר, מה, הסוס שלי ברח לתוך הבור האחור של הברז. והקעו אותו הכל ופצוע, כי נדמה למשוגע, כי נקב הפלומפ צר מאוד, ואיך אפשר שיקפוץ הסוס לשם? וראה שמקים אותו, והוא נראה כמשוגע, ורצה ללכת משם, אמר, טוב, טוב, הלך על הסוס, הלך על הכסף, בוא נלך הביתה. בתוך שרצה ללכת משם, תוך כדי שהוא רצה ללכת משם, והנה הסוס מתחיל להושיט ראשו מתוך הפלומפ. פתאום הוא רואה שהסוס מתחיל להוציא את הראש מהחור של הברז, והתחיל לצעוק שנית. מחמת שנדמה לו שיש שם סוסו. ונתקבצו שוב אצלו בני העולם, והיכו אותו שנית, כי הוא משוגע. ורצה שוב ללך משם. כיוון שרצה ללך, והנה מושיט שוב הסוס את ראשו מן הפלומפ, והתחיל לצעוק עוד כאן, והתקבצו שוב והיכו אותו. מה רבי נחמן אומר? כך, הסיטרא אחרא, מתה את האדם בכל פעם על לא דבר, על לא דבר. הסיטרא אחרא זה כאילו הצד האחר, השטן. הוא מתה את האדם בכל פעם על לא דבר, בשקל גמור שאין בו ממש. והוא, האדם, ניסת אחריה, הולך אחרי היצר הרע הזה, והולך אחריה, ונדמה לו בכל פעם שירוויח יותר ומלא תאוותו יותר. כאילו, הבן אדם אומר, אין, עכשיו אם אני משיג את זה, זהו, אני מאושר, אני, יהיה לי טוב. ורץ אחריהם כמה עיתים, ופתאום נתעלמו. ואז פתאום הוא קולט, רגע, כל מה שהשגתי, עדיין זה לא נתן לי כלום. ובורחים ומסתלקים ממנו כל התאוות, כאשר מזדמן לפעמים שהתאוות מסתלקים קצת. כאילו לפעמים בן אדם רואה שזה לא נתן לו כלום, אומר, טוב, אם זה לא נתן לי כלום, אז אני לא צריך יותר להתאמץ. וכאשר האדם רוצה להיפרד מהם, אז הם חוזרים ומושיטים ראשם, והוא חוזר ורודף אחריהם. וכן מתנהג להלן, שתכף שמושיטים ראשם, הוא חוזר לרדוף אחריהם, ולא בער העניין יותר, והבן היטב. מה זאת אומרת? הוא אומר, גם הבן אדם אותו דבר. הבן אדם יש לו בראש איזה דמיון, ואם לא, מה אתה רוצה? כך. רגע, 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 זה לא הגיוני, לא יכול להיות שזה כל כך פשוט הפתרון. בוודאי שצריך להשיג משהו אחר. ואז הוא, דוגמה, כל אחד נגיד, אמר, אני אעשה תואר ראשון, זהו. עשה תואר ראשון, אמר, אבל מה אני אעשה עם תואר ראשון? צריך תואר שני. אוקיי, תואר שני. סיימת תואר שני, טוב, אני עכשיו צריך למצוא עבודה. מצאת עבודה. אבל מה אני אעשה עם העבודה? אני צריך להרוויח כפול. הרווחת כפול, מה אני אעשה עם הכפול? צריך להקים עסק. תקים את העסק, מה אני אעשה עם העסק? צריך להקים שלושה עסקים, תקים שלושה עסקים. והוא תמיד רוצה כפול. עד שהוא מגיע למצב שהוא כבר מתחיל להתרף למוח, הוא כבר מתחיל להרביץ לו, אומרים לו, הלו, הלו, אתה מטורף, המוח שלך השתגע לגמרי. אז הוא כבר קולט את הטירוף של עצמו, והוא בא לנוח, ופתאום הסוס יוצא אותו, רגע, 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 אני פה, החלום שלך פה. והוא כאילו מדמיין את הדמיון, והוא ממשיך לרוץ אחרי הסוס. הסיפור הזה סופר על סמך מעשה אמיתי, מה שנקרא, על סיפור של כל אחד ואחד. מבוסס על סיפור אמיתי, כן. זה מבוסס על סיפור אמיתי. מה היה בסוף הסיפור? מה היה? סוף הסיפור? היה את סוף הסיפור. טוב.